אוקיי, זה פלוס סקורפיון שלי יש. זה אחד? לא זה. זה משהו אחר, זה white butterfly. זה. זה בלו סקורפיון. אוקיי, הנה השני. ו... איפה השלישי? זה אחד. זה שתיים. זה שלוש. כמובן שהצבעים שלהם מתחלפים בתאורה אחרת, אבל אלה לא, אלה white butterfly. שתי הלבנים האלה זה משהו אחר. הנה בלו סקורפיון. הנה. זה. אני אוהב את הטקסטורה הזאת של הטייגר שנמצא על הדג הזה.